טילים לא רק להשמיד את ישראל, הם הכינו הרי טילים להשמיד את כל אזור המפרץ, ואני שואל אותך או את השר בן גביר, מי שירצה לענות ראשון, למה אנחנו לא משתמשים בפצצת ניוטרון, זה נקרא? זה סוג של פצצת אטום שלא פוגעת במבנים, היא הורגת את כל האנשים באופן מוגבל, בכל המקומות. אני הבנתי שאתה... השר בן גביר, מה אתה אומר על... מנה ראשון, תן לו. אני הבנתי... בן גביר לא רוצה להיכנס לו. אחרי מה שקרה עם השר אליהו, אז בן גביר לא מבין מזה, מימין עקף אותו פתאום. הוא לא מבין מה הולך פה. הוא לא תהיה על האטום. הוא לא מבין מה הולך פה, מה קורה פה, כן. אגב, זה יכול לחסוך הרבה חיים של בני אדם. לא משתמש במושג אטום, אבל אני ראיתי... ניוטרון, זה נקרא פצצת ניוטרון. יש בסופש האחרון דיווחים על כך שישראל תקפה עיר טילים בסביבת מיצר הורמוז. נכון, והיה בום מטורף. נכון, זה מה שאני יודע, זה מה ש... רגע. והיא תקפה את זה בצורה בנשק לא קונבנציונלי? לא אמרתי את זה. ומה פתאום? לא נראה לי. זה לא הסטייל של ישראל, תשמור על הכבוד שלה. ריקלין. כן, שמעון. אני מכיר את החיוך שלך. אני מכיר את החיוך שלך, השר בן גביר. מאוד יפה הרבה שנים, אתה מסתיר פה משהו. לא, ברצינות. אני חבר קבינט מצומצם. נכון. האחריות עליי פי מיליון. עמדתי יודע, ואני אומר אותה בצורה הכי פשוטה, אנחנו צריכים למחוק את משטר הטרור האיראני.